חבר ואח וידיד, כמה שנים שאנחנו מכירים. רב דוד מנחם, יחד, ואני מאוד מעריכה שבאת, תודה מכל הלב. ואנשים כמו שמאמינים באהבה, בדו-קיום, בשלום, אני מאמינה שכולם היום, אבל זה לא מסתיים לעולם, אנחנו ממשיכים, אבי שי וחי, ויבוא הלאה עוד ימים, ערבים כאלו, ונפגש שם בשמחות, בימים טובים.
לבוא.